ברוכים הבאים למתחם הניתוחים של המרכז הרפואי שיבא תל השומר. המרכז מורכב מצוות מתנדבים, אחיות, סניטרים, טכנאי הרדמה, מפעילי ציוד, צוות ניקיון, רנטגנאים, מהנדסים, כוחות עזר, לוגיסטיקאים, רופאים מרדימים, רופאים מנתחים, ואני, מנהלת חדרי הניתוח. וכולנו פועלים למען מטרה אחת, בריאות המטופלים. מתחם הניתוחים הוא מתחם סגור וסטרילי, ולכן אין אפשרות לכם, המלווים, לשהות בתוכו. המטופלים נמצאים תחת השגחה רפואית צמודה במהלך ההכנות לניתוח, בניתוח עצמו ובהתאוששות שלאחריו. הצוות הרפואי שעובד כל הזמן איננו יכול להפסיק את הניתוחים באמצע על מנת לעדכן אתכם בהתקדמות הניתוח. לכן יצרנו בעבורכם את שירות ההודעות האישי, SMS, המיידע אתכם על כל שלב בתהליך הניתוחי. ובנוסף, דאגנו שבחדר ההמתנה שלכם יופיע מסך טלוויזיה מעודכן עם ראשי תיבות של שמות המטופלים המנותחים. ואינטרנט אלחוטי מהיר, כך שתוכלו לנוח ולגלוש לכל מקום ובכל זמן, ולשמור על רוגע כמה שניתן. והנה כמה טיפים, מידע פנימי, שיעזרו לכם בהמתנה. למשל, כשתקבלו הודעה שהמטופל נכנס לניתוח, אז תוסיפו לזמן הניתוח שנאמר לכם עוד כ-60 דקות, לטובת ההכנה הרפואית הקפדנית המתרחשת בחדר הניתוחים עצמו. בזמן הזה אתם מוזמנים אל החנויות, בתי הקפה והחצרות הירוקות הנמצאות ליד המתחם. ואל דאגה, אנו נשלח אליכם לסלולרי את ההודעה שהניתוח עומד להסתיים. אז תחזרו ברוגע לאזור ההמתנה על מנת שתוכלו לפגוש את הרופא המנתח שיעדכן אתכם בכל הפרטים. אם לא פגשתם ברופא המנתח לאחר סיום הניתוח, תפגשו אותו מאוחר יותר במחלקה. ההודעה הנוספת שתקבלו תהיה כשהמטופל יועבר לחדר ההתאוששות. גם הוא במתחם הניתוחים הסגור שאליו לא ניתן להיכנס. אבל אל דאגה, אתם כבר נפגשים. הרגע שחיכיתם לו יגיע בהודעת SMS שתמסור לכם כי המטופל עבר אל המחלקה. אם תמתינו בחדר ההמתנה, תוכלו ללוותו אל המחלקה בעצמכם. אם אתם לא בחדר ההמתנה, אז גשו אל המחלקה המאשפזת. שם תוכלו לפוגשו במהרה. ולסיום, משך זמן השהייה במתחם הניתוחים תלוי בהרבה גורמים, כמו המתנה לתוצאות בדיקה, זמני הכנת חדר ניתוח, הכנת הציוד, ניקיון, מקרים רפואיים דחופים ועוד רבים נוספים. ועל כן, אם אתם עדיין ממתינים לסיום הניתוח ויש לכם עוד שאלות, גשו על המתנדבות שבכניסה למתחם. הן תשמחנה לעזור. אנחנו כאן, איתכם ובשבילכם, בהצלחה מצוות חדרי הניתוחים של שיבא תל השומר.